כמו מודחים אחרים לפניה, גם קוקו טענה שהאח הגדול לא נשאר אדיש לפופולריות של שי חי מחוץ לבית, ושהוא סימן אותו כפייבוריט של העונה. הוא תרנגולת שמטילה ביצי זהב, היא אמרה, אני חושבת שבסופו של דבר, העריכה של התוכנית הוציאה אותו כדמות עגולה, מה שאנחנו לא ראינו. מה שאנחנו ראינו זה את הרעל הבלתי פוסק שלו כלפי אנשים, וההערות הגזעניות שלו והאלימות המילולית שלו. קוקו מתייחסת גם לעימותים על גבול אלימים שלה עם שי חי, שכמעט הביאו לסילוקו מהבית. בסופו של דבר הוא עשה משהו מאוד חמור בעיניי. הוא הפגין אלימות שלא משתמעת לשני פנים. הוא תקף באופן מילולי הרבה מאוד אנשים בבית, כל הזמן בצורה שיטתית, וברגע שהוא עבר את הגבול איתי, זה הפך למשהו אחר לגמרי.